ברור לכולנו. העולם השתנה כי אנחנו כצרכנים וכמשתמשי קצה שינינו אותו. הנה ככה נראית עיריית הפתיחה לשותפות הישראלית הראשונה עם ענקית הענן האמריקאית רקספייס. היום למעשה זה הכנס הראשון לכל המהלך האסטרטגי של השותפות בין בזק בינלאומי לבין רקספייס. והשותפה הישראלית תכלו בזק בינלאומי. השיתוף פעולה שיצרנו יחד עם רקספייס, אני חושב שמביא בפעם הראשונה יכולות של שתי חברות שבדי-אן-איי שלהם קיים נושא ניהול המשאבים. אנחנו מאפשרים לאנטרפרייז להטמיע טכנולוגיה עם ספורט מלא של רקספייס. אנחנו מריצים כיום את הענן הגדול ביותר בעולם של OpenStack. יש לנו המון המון ניסיון בתחום. We have an important to have our information and our infrastructure managed in Israel. נציגי הלקוחות הגדולים של בזק בינלאומי מילאו עד אפס מקום את אולם הכנסים שבו הוצגה להם המשמעות לשותפות הזו. טכנולוגיה של רקספייס נראית מאוד מעניינת בגלל שזה חלקה שהיא אופן סורס, שכל האוניברסיטאות כן משתמשות באופן סורס. וזו הסיבה שאנחנו כאן, כדי לבדוק את האופציות להשתמש בתשתיות כמו אופן סטאק ולתת את השירות באמת הטוב ביותר ללקוחות שלנו. We run 3 copies of those services in an active. 2016 is going to be a big year for cloud in Israel. I think there's a lot of interest and a lot of desire to go and grab some information on cloud and understand it better. היופי בעצם של רקספייס שהיא מנגישה את הפתרון הפאבליק אין-אוס, מביאה את זה ללקוח הביתה. רקספייס הם היחידים היום בעולם שמעניקים שירותי ענן מנוהלים. השירות והתמיכה שלהם אגב נחשבים לאיכותיים במיוחד ומתנהלים מול מומחי החברה בארצות הברית. We have expertise across many platforms. It is not about a particular piece of technology that we're trying to sell you, but it's about the best solution for your business, and that's what we're here for. אנחנו בעצם חושבים על צרכי הלקוחות מהמקום שלנו כאחד הספקים הכי גדולים שיש במדינת ישראל. ספקים לפתרונות CDN, ספקים לפתרונות אינטרנט, ספקים לפתרונות ענן הכי גדולים שיש היום בארץ ובעולם. ובעצם יש לנו פה הזדמנות לקחת את האופן סורס ולהפיק ממנו value לתוך הארגון. אם זה על ידי פיתוח מהיר יותר, פיבלוש מהיר יותר של טכנולוגיות, הטמעה של הטכנולוגיה. רקספייס פיתחה והחלה את הפעילות הזאת של האופן סטאק, והיום זה הופך להיות סטנדרט, אנחנו רואים את זה גם בעוד אתרים. בפעם הראשונה יש לנו באמת יכולת טכנולוגית אמיתית לתת פתרונות לכל סוגי הלקוחות, לארגוני הענק ולגופי הממשלה ועד ארגוני ה-SMB והלקוחות הקטנים, כאשר כל יכולות הניהול מתנקזות לפתרון אחד, מנוהל, הטוב ביותר שאפשר לקבל היום בסביבות הענן.